חוזרים לחיפה. בבית החולים בני ציון בעיר הכריזו היום על יום הטאקי, אותו משחק קלפים שפעם שיגע את המדינה, והיום קצת ירד מגדולתו. בכל מקרה, טורניר הטאקי סייע מאוד לילדים המאושפזים בבית החולים לשכוח לכמה שעות מכל הדאגות, בטח ובטח כשמי שהגיע להתחרות מולם הייתה השחקנית אסי לוי. רפאל קבסה היה היום בבני ציון. ככה, אז אני משנה צבע לאדום. לא, אני לא יכולה. שינית לאדום? שיניתי לאדום. אז מה מביא לחיפה כוכבת קולנוע ישראלית כמו אסי לוי, ולא במסגרת פסטיבל הסרטים? לוי הגיע היום לבית החולים בני ציון לטורניר טאקי מיוחד לזכרה של ורד צור, שנפטרה לפני 6 שנים. את הטורניר ארגנה אור, חברתה הטובה של ורד. ורד היה סרטן הדם, לוקמיה. ורד הייתה צריכה לעבור השתלת מח עצם, ומה שקרה זה שהגוף שלה קרס ממש בתקופה לקראת ההשתלה. את ורד הכרתי דרך התנדבות שלי בבית חולים, ונכנסתי לחדר והצעתי לה לשחק איתי בקלפים, ומאותו רגע היינו חברות הכי טובות. גם אימא וגם בן אדם אנושי, זה א' מאוד נוגע ללב. וגם בתור אימא יצא לי לבלות עם בנותיי באשפוזים כאלה ואחרים. אני מכירה את זה גם מהצד השני, לא הכי נעים. אני מאוד מאוד מודה לה ולכל האומנים שמקדישים מזמנם בהתנדבות מלאה לבוא ולעזור לנו לשמח ולא בקצת את הילדים שנמצאים לא בתקופה הכי טובה בחייהם. זהו, אתה לעומד, לא יכול לצחוק עליי יותר. אור דאגה לפעילות אטרקטיבית לילדים במהלך כל היום, מבטיחה להפוך את היום הזה למסורת. הילדים שעוברים ימים לא קלים נהנו מהמשחקים ומהמאפים שתרם הקונדיטור מיקי שמו. נורא כיף. קראו אותי קצת, אבל בסדר, מפסידה בכבוד. כשאתה נכנס לחדר של ילד, אז הוא מאוד עם עצמו. המטרה היא להתחבר אליו ולחייך אליו ולבוא ולדבר איתו, שלא ייכנס לבאסה. הסביבה התומכת מסביב, שכוללת גם כן בידור, דברים שאינם קשורים ישירות לטיפול, לא רק לילדים, לכל אחד עוזרת מאוד. העיקר שזה מצליח, לשמח, וזה עושה את העבודה, וזה מנציח את ורד.